צוות מקצועי שלם שעושה הכל. אני רוצה עכשיו
את הידיים שלכם, את הרעש שלכם, את התישאר, לא משנה מה יקרה. קודם כל, נתחיל באנשים מסביב. אני ואלי, אנשי המשק, אנשי המשק, רפי ודדי. אני רוצה... כולם באים ביחד, כל הצוות המקצועי הזה, בראשותו של פיני! כל מי שרוצה את הפרקולים, תודה רבה.